על מה דיברנו? האמת שדי הרבה. סביר שיש עוד כמה קצוות פתוחים, אבל נראה לי שכך או כך, מי שהגיעו עד לכאן עשו דרך מאוד משמעותית. אפשר לחלק לכמה נושאים מרכזיים את מה שדיברנו עליו. דבר ראשון, דיברנו על מגוון מנגנונים בתכנות מונחה עצמים. עצמים ומחלקות, כמובן, מגדירי נראות, ממשקים, ירושה, דריסה, מחלקות ושיטות אבסטרקטיות וחריגות. נכניס ברשימה הזו גם שני מנגנונים שהם לא מונחי עצמים, אבל בכל זאת זמינים בכל שפה מונחית עצמים, איברים סטטיים ולמדות. עם הכלים האלה כבר אפשר לכתוב קוד מתפקד בכל שפה מונחית עצמים. הנושא המרכזי השני שעסקנו בו הוא כלים כלליים בתכנות. זה כלל הקמת סביבת עבודה, קצת שימוש בשורת הפקודה, מתודולוגיית עבודה שמבוססת על בדיקות מתמידות. התרגלנו להשתמש ב-IDE, הכרנו ספריית צד שלישי, במקרה שלנו דנו GameLab. למדנו על כמה מבני נתונים שימושיים ועל Generix. הנושא המרכזי השלישי שעסקנו בו, במקביל, הלך מעבר ללהכיר את המנגנונים והכלים האלה אל שימוש נבון, וגם דפוסי שימוש נפוצים. אני כמובן מתייחס לעיצוב תוכנה. דיברנו על אנקפסולציה של תוכנה ליחידות סגורות עם תפקיד מוגדר, על ה-API של עצמים ושל תוכנה בכלל, ועל מה מאפיין API שיחזיק לאורך זמן, ובכלל זה דיברנו על אבסטרקציה. דיברנו על העוצמה של פולימורפיזם, שלוקח את מושג ה-API כחוזה ומנצל אותו בשביל לבנות תוכנה שניתנת להרחבה. במסגרת זה עלתה השאיפה לכוון למטרה גבוהה, לתכנת לממשק ולא למימוש. דיברנו על איך למחזר קוד עם הכלה ואסטרטגיה, ודיברנו גם על תבניות עיצוב אחרות כמו מפעל ופסד. בסוף דיברנו גם על איך לנצל ממשקים פונקציונליים בשביל להגדיר API חזק מאוד עם callbacks, והראינו איך הן גם עוזרות לנו לפשט מאוד את השימוש באסטרטגיות. אם מסתכלים על רצף התרגילים שהכנו, אז גם רואים שעם הזמן הרחבנו את ההיקף של מה שבנינו ולמדנו לעבוד עם מודולים. פה ושם גם נגענו בשיקולים הרבה יותר כלליים בתוכנה. דיברנו על השאיפה להימנע מ-shared mutability ועל איזה סוגי שגיאות אנחנו מכירים, איזה שגיאות אנחנו אוהבים יותר ואיזה שגיאות אנחנו גם כן אוהבים. אולי טיפונת פחות. בשביל לתרגל כל כך הרבה נושאים, בחרנו כשפה ב-Java. ראינו שלג'אווה יש קומפיילר חזק, היא מאוד ידידותית והיא לא מסתבכת עם אין-ספור פיצ'רים. אז גם Java היא עכשיו כלי בארגז הכלים שלנו, לרבות מנגנונים ספציפיים ל-Java כמו JavaDoc, חבילות, מחלקות אנונימיות ועוד ועוד ועוד. וזה מביא אותנו לנושא המרכזי האחרון שאולי הכי חשוב. עבדנו קשה על להכין פרויקטים שהם לא טריוויאליים. תראו, היה קל בהרבה להכין קורס שמכסה את החומר התיאורטי בלי להרטיב את הידיים, בלי להגיע לסיטואציות מתסכלות. תרגילים כאלה הם כן באים יד ביד עם רקעים שבהם אנחנו מבינים שבעצם לא הבנו או שכחנו חלק מהחומר, מגיעים עם באגים ואין ספור נקודות כשל. אבל בכל זאת, זאת הליבה. כל המנגנונים, הכלים התכנותיים, שיקולי העיצוב, כל שפות התכנות, הכל שם כמעט רק כדי לעזור לנו לבנות משחקונים מגניבים. ואולי עוד כמה סוגים של תוכנה היא ממש עוד לצורך. למה כמעט רק? כי לדעתי הרבה מהנושאים האלה יפים גם בלי קשר לכלום. אבל בעיקר כדי לבנות משחקונים מגניבים.